ילדות והורות לפרשת כי תצא, סוכריה ופלוס. לשיעור קראתי עת מלחמה, וננסה לבדוק מי האויבים האמיתיים שלנו ואיך אפשר לנצח אותם. אז שלמה המלך כתב נורא נורא יפה בספר קהלת, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. הוא כותב עת לבכות ועת לשחוק, עת לחבוק ועת לרחוק מחבק, עת לבקש ועת לאבד, עת לחשות ועת לדבר, עת לאהוב ועת לשנוא, עת מלחמה ועת שלום. אז לכל דבר יש את הזמן המתאים שלו, את הזמן הנכון בשבילו. אחד הדברים שאנחנו הרבה פעמים ביהדות, אחת הברכות שאנחנו אומרים אחד לשני, זה בשעה טובה. בשום שפה אחרת לא אומרים את זה, מה זה בשעה טובה? למה שעה 10 יותר טובה משעה 11? כאילו מה הקטע של השעה? אז הכוונה כאן לא לשעה בשעון, אלא לעת, לזמן. לזמן, בחוג הזמן, שהדבר מתרחש, שהדבר קורה. אז יש שעות כנראה שהן שעות טובות יותר משעות אחרות, כמו שאנחנו יודעים למשל, ששעת הדלקת נרות, שבת, זה שעה מאוד טובה, כי זאת עת רצון, שעה שתפילות מתקבלות. אז יש שעות שיש להן יותר כוח, יותר חיבור. אז גם כאן יש לנו זמן לכל דבר, והיום אנחנו נדבר על עת מלחמה. אנחנו מדברים על מלחמה, כי עכשיו אנחנו במלחמה, זמן של מלחמה. ואיך אנחנו יודעים? לא מדברת על ארץ ישראל. מדברת בכלל, אנחנו בזמן של מלחמה, באנרגיה שלנו שאנחנו נמצאים בה. ואיך אנחנו יודעים את זה שאנחנו בזמן של מלחמה? כי בפרשת השבוע שלנו יוצאים למלחמה. ואנחנו כבר למדנו, ואני מזכירה עוד הפעם, שהאדמור הזקן, רבי זלמה שניאור מילדי, לימד אותנו שכשקוראים את התורה, הוא קרא לזה, יש לחיות עם הזמן. מה זה אומר לחיות עם הזמן? זה להבין שהסיפורים של התורה זה לא סיפורים פרה-היסטוריים שהתרחשו אי שם, שם בעבר, אלא כל מה שמתרחש, ואנחנו קוראים בפרשה, רלוונטי לגמרי לחיים שלנו היום, עכשיו. בגלל זה אין מצב שאנחנו הולכים לשיעור תורה ולא יוצאים ומרגישים שבדיוק היה שם משהו שדיבר בשבילי הפעם. ענה לי על איזה שאלה, התחבר לי לאיזה תהייה, פתר לי איזה קונפליקט שהיה לי. תמיד, אין מצב שלא, לא משנה כמה זמן לומדים, מי לומד, לכל אחד זה קורה, מכיוון שהתורה שלנו מחוברת לזמן, לזמן האנרגטי. אז עכשיו זה זמן של מלחמה, התורה מחברת אותנו למלחמה, היא חיה ונושמת איתנו את ההווה לגמרי. המילים של התורה הן מחשביות לגמרי. אז פרשת השבוע שלנו, פרשת כי תצא, מדברת על יציאה למלחמה, וככה היא פותחת. כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. בפועל, כן, משה רבנו עומד, אמרנו, הוא עומד מראש חודש שבט עד זין באדר, 37 ימים, הוא נועם את נאום הפרידה שלו, את הצוואה שלו, הוא נפרד מעם ישראל, הוא שונה, חוזר על כל מה שקרה מאז שהכירו ועד שהגענו הלום, את כל הקורות אותם, מספר להם את מה שהיה, מזכיר להם את כל המצוות ונותן להם את כל המצוות שקשורות, שתלויות בארץ ישראל, ונותן להם גם כלים להתמודדות, כי הוא עומד לעזוב אותם. אז איך הם אמורים לנהוג ומה הם אמורים לעשות בלעדיו, שתכף הם נכנסים למלחמה. למה? כי בארץ ישראל, מאז שעם ישראל ירד לגלות מצרים, התיישבו כל מיני עמים, ואת העמים האלה, בציווי השם, צריך להכחיד ולגרש מהארץ, ומרצון הם לא התפנו, אז צריך לפנות אותם שלא ברצון. אז יש כאן הוראות והנחיות מהקדוש ברוך הוא, לגבי האופן שבו הם אמורים לנהוג, איך הם אמורים לגרש, להיפטר, להעלים, לפנות, לסלק את מי שיושב בארץ, וזה בעצם הוא אומר להם, זאת תהיה מלחמה. אתם יוצאים למלחמה. אתם יוצאים למלחמה על העמים שיושבים בארץ ישראל, זאת לא הארץ שלהם, זאת הארץ שלכם שניתנה לאברהם, אתם פשוט לא הייתם כאן 250 שנה, אז התיישבו לכם בכל מיני ארכי פארכי, צריכים להוציא אותם. אז זה כפשוטו על פניו הסיפור של מה שמתרחש בזמן שלנו. אבל הפרשה אומרת, כי תצא למלחמה על אויביך, אז הבנו, הפרשה מדברת על העמים שיושבים בארץ ישראל.
אבל מי הם באמת האויבים שלנו? אם אנחנו נגיד מנסות לרדת יותר לעומק ולחשוב, מי הם באמת האויבים שלנו? לא האויבים של עם ישראל כרגע שעומד בפתח של ארץ ישראל וצריך להילחם בעמים. מי הם האויבים שלנו? יש לכם איזה רעיון? מי הם האויבים שלנו? מה? זה נכון, אבל אם תשאלו את רוב האנשים, מי הם האויבים שלנו, הם יצביעו החוצה. הבוס שלי, אמא שלי, אבא שלי, השכן שלי, השכנה שלי, בעלי, הילדים שלי, ההיא בבית כנסת שהסתכלה על היקום, כולם מצביעים החוצה, עם האצבע החוצה, בטח חופשי. אז אנשים בדרך כלל מסתכלים על מה שמסביבה, מה שמקשה עליהם את החיים מסביב, מה שגורם להם אי נוחות מסביב, ואומרים, זה האויב שלי, אוקיי? זה מה שמפריע לי, זה השונא שלי, זה... לא בהכרח המילה אויב, אפשר בהשאלה להתייחס גם לדברים אחרים, כן? כמו, אני לא מאושרת, אני לא שמחה, כי בעלי לא מתייחס אליי כמו שצריך, אז אני... אז קשה לי איתו. אז הוא הבעיה, כן. הוא הבעיה. ברגע שמישהו אחר הוא, שמישהו אחר מייצג בעיה בשבילך, אז הוא במרכאות או בהשאלה האויב שלך. אבל האמת היא, כמו שאתם אמרתם, שהאויבים האמיתיים שלנו נמצאים בתוך תוכנו, בתוך עצמנו. אז עכשיו אנחנו כולנו יודעים, אנחנו נמצאים בעיצומו של חודש הסליחות, חודש אלול. הרב גינזבורג מחבד כותב, חודש אלול הוא זמן של חשבון נפש, עיקר חשבון הנפש הוא במילה אייכה. אתם יודעים, המילה אייכה מגיעה מספר בראשית, כן, כש... שהוא הרג את אחיו? לא, אחרי שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת, הוא שאל אותו, אייכה, איפה אתה? אבל הוא אומר, הרב גינזבורג, שגם על המילה הזאת, אנחנו צריכים להסתכל צד אחרת ולראות, זה לא רק היקה איפה אתה, אלא היקה איפה אתה נמצא. איפה האני שלך נמצא. האם, למה האני שלך מחובר? איפה, למה אתה מחובר? והוא אומר, את האני של יהודי אפשר לתקן, כי לאני של היהודי יש דעת. והזמן של חודש אלול, דיברנו על זה בשבוע שעבר, על ראשי תיבות של אני לדודי ודודי לי, אז הוא אומר, היקה, האני שלי, זה האני הזה, קודם כל אני לדודי, אבל לפני שאני אוכל להיות לדודי, אני צריכה קודם כל להבין אותי, להבין איפה אני נמצאת, איפה אני עומדת. את מי אני מביאה לדודי בדיוק? מה אני פה עושה? איך אני יכולה ליצור מערכת יחסים עם מישהו, אם אני עדיין לא סגורה על עצמי מי אני ומה אני? היה פעם הרוחון את הגשש, מי אני? מה אני? כן, אבל באמת בן אדם צריך קודם כל עם עצמו מי אני. אז האויבים האלה שבתוך תוכנו הם הרבה הרבה יותר קשה לנו להילחם איתם מאשר עם אויבים מבחוץ. ולמה? מכיוון שאת עצמנו לשנות זה מאוד קשה. וכל אחד שיש לו מלחמה בתוך עצמו עם עצמו לדברים שזקוקים לשינוי, אלה דברים מאוד מאוד קשים לשינוי. והרשימה היא באמת ארוכה נורא. פחד, ספקות, עצלנות, כבדות, תיעוב עצמי, קנאה, תחושה של חוסר ערך, חוסר אמונה בעצמי, מילים רעות שמהדהדות לנו, מההיסטוריה שלנו, משנת הרפפו שעדיין יושבות לנו, ומעדדות לנו וכבר הופכות להיות המילים שאנחנו אומרות לעצמנו, שזה אויב גדול מאוד, זה אויב שקשה מאוד להיפטר ממנו. וייאוש, חוסר אמונה לך ששינוי אפשרי, זה המקום הזה של הייאוש, בושה, מה יגידו עליי, מה יחשבו עליי. יש מילה שאני נוהגת להגיד תמיד על המחשבות האלה, שהמחשבות האוטומטיות שקופצות לנו כל פעם לתוך הראש, כשאנחנו, שמשפיטות אותנו, שיורדות עלינו, שאומרות לנו דברים לא טובים על עצמנו, אחת לא שווה, אחת לא מצליחה, עוד הפעם את לא מצליחה, בשמה בכלל את מנסה, בין גבוחות תיקשלי, יש המון... אגו, אגו. לא, זה לא אגו, זה הפוך מאגו, זה לגמרי הפוך מאגו. זה לרחות את ידיו של... לא, אבל זה אגו של עצמך. מה? זה חוסר... זה לא בהכרח, אלא יש מחשבות שאמירות שנאמרו... אמון עצמי נמוך.
בדיוק, זה אמירות שנאמרו לנו בעבר, והותמאו והופנמו והפכו להיות חלק מאיתנו, והן הופכות להיות אוטומטיות, שהן קופצות ועולות אפילו בלי שנזמין אותן. אז גם באנגלית אפשר לעשות ראשי תיבות, אז אני קוראת לזה ANTS, כמו נמלים, ANTS, Automatic Negative Thoughts, אוקיי? אז אלה שקופצים אוטומטית. הדרך היחידה בעצם להילחם בזה, במחשבות האלה, זה קודם כל להיות מודעת לזה שהן קיימות. זה קודם כל. בדיוק. קודם כל להיות מודעים לזה שזה קיים, כי הרבה פעמים אנחנו בכלל לא מודעים לזה שזה קיים. כל כך רגילים לחיות עם הרעש הזה, שחובט בביטחון, בערך העצמי, בביטחון העצמי כל הזמן, שאפילו לא שומעים את המחשבות האלה, קופצות ומדברות איתנו כל הזמן. זה אוטומטי, בגלל זה קוראים לזה אוטומטי. אז השלב הראשון זה קודם כל להבין שזה אוטומטי, שיש כאן משהו אוטומטי ולהתחיל לשים לב אליו. ברגע ששמים לב למשהו שמתרחש אוטומטי, הוא כבר לא אוטומטי יותר. כי זה כאילו ראיתי לך, ראיתי אותך, אתה כבר לא אוטומטי יותר. זאת אומרת, זה כבר לא מנהל אותך. זאת אומרת, זה עדיין מנהל אותך, אבל כבר לא שולט עלייך, כי את רואה את זה. זה השלב השני. אז קודם כל צריכים לשים לב שזה קיים, להיות מודעים לזה שזה קיים. השלב הבא להתחיל לענות למחשבות האלה. זאת אומרת, לא רק שמתי לב שהמחשבה עלתה, ולא רק שמתי לב מה היא אמרה, גם יש לי מה לענות לה. סליחה, את טועה. סליחה, את טועה. יש לי מטופלת, שאימא שלה באמת אומרת לה דברים מאוד, מאוד לא נעימים, לא נעימים, לשון המעטה, באמת. כל הזמן, וכל הזמן, מגיל אפס, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. אז אנחנו מצאנו פטנט מה לענות למחשבות האלה, כשהיא שומעת את המחשבות האלה מעצמה, אמא כבר לא כאן, אמא לא לידה, אבל היא עדיין שומעת את זה. את לא שווה, את לא תצליחי, איך את נראית, תתיישרי, את עקומה, כל המחשבות האלה. אז מצאנו מה לענות לזה. אוקיי, אחרי שאנחנו מודעים ואנחנו שמים להם, מצאנו מה לענות. התשובה היא, יצא אליי. זה שקר. זה לא נכון. It's a lie, זה לא נכון. פשוט לענות למחשבה הזאת. להתחיל לענות לה. ולאט לאט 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 מחליפים את הקסטה. פעם היו קסטות שמקליטים עליהם, מקליטים עליהם מחדש מחשבות חדשות. אז גם צריכים לענות למחשבות האלה ב... זה לא נכון, זה שקר. לא לזה לא נכון, זה שקר. זה לא לא נכון, זה שקר. מה? לגמרי, זה שקר. והדבר השני זה לעמוד מול עצמך כל יום ולהגיד לעצמך דבר חיובי כשאת מסתכלת על עצמך בראי. חייבים לתקן את זה, אחרת זה לא מתקן הדבר הזה, אני לגמרי איתך. אז איך, זה פטנטים שלנו. אבל איך התורה מלמדת אותנו לנצח בקלות את האויבים שלנו, את אלה הפנימיים? אז אני חוזרת ומתחברת לשיעור של שבוע שעבר. השיעור של חודש אלול שדיברנו, רמוז בראשי תיבות של אני לדודי ודודי לי. אז דיברנו על זה שתשובה בעברית זה גם answer, אבל זה גם שאנחנו מתכוונים לשוב במובן של חזרה, כן? לשוב הביתה, לחזור הביתה, לשוב. השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. דרך אגב, גם המילה, נחזור על זה, אוקיי. אז אני בעצם דיברנו שאני קודם כל צריכה לעשות את המחווה של אני לדודי, זאת אומרת, אני זאת שעושה איזשהו משהו כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, כדי שגם הוא יעשה מחווה של התקרבות אליי, נכון? ודיברנו על זה שהאדמור הזה כן מלמד אותנו של אני לדודי ודודי לי, שבחודש אלול זה כמו שהמלך יורד לשדה. שכל זמן שזה לא חודש אלול, אז לתפילות צריכות לעלות את כל הרקיעים. עכשיו המלך יורד והוא זמין והוא נמצא כאן ומאוד נגיש לנו להגיע אליו, לעשות את המחווה הזאת של ההתקרבות הזאת. אז בחודש שלו אנחנו, העבודה שלנו זה מבחינת אני לדודי, קודם כל אני עושה את השלב הראשון, ואז הקדוש ברוך הוא מחזיר לי ודודי לי. ובזה שהוא נמצא בשדה בחודש אלול, הוא מקל עלינו בזה, כי הוא נמצא כאן עם כל י' ג' מידות הרחמים שלו, י' ג' מידות הרחמים שאנחנו מזכירים בתפילות של ראש השנה וביום כיפור ובסליחות.
אז הזמן תשובה, הקדוש ברוך הוא נמצא זמין. אז אנחנו אמרנו קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. אז אנחנו חוזרים על אותו רעיון ואנחנו מחזקים אותו עוד יותר, כאילו מחדירים אותו יותר לעומק. הקדוש הברוך הוא אמר, חז"ל כתבו, פתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם שקרוניות ורכבות יכולים לעבור פה. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פעולה אחת קטנה, והקדוש ברוך הוא יפתח לנו מלמעלה שפע של דברים, התזוזה הזאת שאנחנו עושים פה. אני אפתח פתח קטן של אני לדודי, ודודי לי יפתח לי משם שערי שפע עצומים וגדולים. אז גם הפרשה שלנו עכשיו מעמיקה לתוך הרעיון הזה של אני לדודי ודודי לי. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית השוויון. מה אומר הפסוק? כדי שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את אויביך בידך ונתנו השם אלוקיך בידך, ממש יסדר לך ניצחון בקלי קלות, בקלות תפיל אותו בשבי ושבית השוויו, נתנו השם אלוקיך בידך ושבית השוויו. אתה צריך קודם כל לעשות את המחווה הראשונה. מה המחווה הראשונה שכתוב בפסוק? כי תצא למלחמה. זה כמו באני לדודי ודודי לי. קודם כל, אתה תצא למלחמה. אתה תעשה את הצעד הראשון. אתה תעשה את הפעולה הראשונה. את תצאי למחנה ותגידי לה, אני רוצה את הדבר הזה לשנות בעצמי. אני רוצה לדבר הזה לעבוד. אני רוצה לדבר, את הדבר הזה לתקן. אני צריכה לעשות את כי תצא למלחמה. אני צריכה לעשות את זה, את הפעולה הזאת. כי אם אני אעשה אותה, אז נתנו השם אלוקיך בידיך ושבית את שוויו. כן? אם אני אעשה את אני לדודי, אם אני אעשה את כי תצא, אז יהיה לי ודודי לי, אז יהיה לי ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית את שוויו. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות את הצעד הראשון, שזה הצעד הכי קשה, כשהוא שינוי. וצריך לשנות משהו בעצמי. ושינוי זה הדבר הכי קשה. הרב אליהו בשבת דיבר על זה שהמילה שנה היא גם מהשורש של שינוי. כי כל שנה משתנה. היא אמנם חוזרת על עצמה, אבל היא משתנה. באותו אופן גם אנחנו יכולות לעמוד ולהגיד, מה עוד הפעם, אותן החלטות של משנה שעברה, החלטתי כבר, ועוד הפעם אני עוד אותן החלטות, כאילו מה עשיתי כל השנה, אם אני עוד הפעם את אותן החלטות. אבל זה לא נכון, זה אמנם אותן החלטות, אבל זה אותן החלטות כי אני באותה דרך, עוד לא הגעתי לפסגה, עוד לא הגעתי לסוף, אבל אני לא אותו בן אדם, עברתי בסך הכל, עבדנו, עשינו משהו בשנה הזאת, לא עמדנו במקום. אז גם אם אני עדיין באותו נושא, שזה כאילו אותה החלטה, זה אותו נושא, זה עדיין לא אומר שאני בדיוק באותו מקום שהייתי בשנה שעברה. השינוי מתרחש רק בקטן יותר. לפעמים השינוי הוא כל כך סדל, כל כך עדין, שרק בפרספקטיבה של כמה שנים אחורה, כשמסתכלים אפשר להגיד, וואלה, באמת כן משהו זז, באמת כן משהו נעשה כאן. לא תמיד אפשר לראות את את מה? את רכה. אני רכה? לא, אני באמת חושבת שלא... את נותנת את המרחק, את נותנת את הזמן. לא, זה לא למספק, אני באמת מאמינה שהעבודה נעשית, כי כשבן אדם... נכון, טיפה אחרי טיפה, נכון? מים שחקו אבן. כל זמן שאת שם, לא מוותרת על ההחלטה הזו, אני אעשה את זה, אני אעשה את זה, ואת חותרת לשם, גם אם הצעדים הם קטנים, כל זמן שאת בכיוון ובעשייה, את מתקדמת. גם אם הצעדים הם קטנים, זה עדיין התקדמות. תמיד אפשר לספר את הסיפור הזה, על המשל על הארנב והצב, שהם עשו תחרות. המשלים, שכחתי איך קוראים לו לזה שכתבת כל המשלים האלה. שהם עשו, הארנב והצב עשו תחרות. הצב הוא איטי מאוד, והארנב הוא הרי רץ בשניות וחצי. אז הוא אמר, הארנב, אוקיי, יש לי זמן, אני אשב, אני אנוח בינתיים, והוא נרדם. הצב בינתיים המשיך להתקדם עם השריון על הגב, עם הבית על הגב, לאט, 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 לאט. ובסופו של דבר, עד שהארנב התעורר, הצב היה כבר עם האף בקו הגמר. אז זה לא חשוב כמה אתה מהיר, זה חשוב כמה אתה מתמיד. על זה צריך להסתכל. אז יש בארץ רבנית מקסימה בשם נועם זיגדון, והיא בוואטסאפ שולחת חיזוקים כזה, כל יום היא כותבת משהו, והיא כתבה משהו נורא יפה שמדגיש את הרעיון הזה. המונים התקבצו על גדות הנהר,
שני כלי נשאות הוצבו, וחבל נמתח על פני המים הגואשים. לוליין טיפס מות בידיו, ופסע על החבל הלוך ושוב. והנשימה נעתקת, מה יהיה אם הוא נעד, מה יהיה אם הוא ייפול? אבל לא, הוא השלים כמה הקפות של הלוך חזור, וירד לכל תשועות הקהל. ניגש אליו אחד, גלה לי, מה הריאקט הקשה ביותר? כשאתה פוסע במורד למרכז החבל, או כשאתה מטפס במעלה החבל אל הצד השני? מה היה יותר קשה? הרי כשהולכים על חבל, גם אם הוא מתוח, הרי בכל זאת המשקל של הבן אדם. ענה הלוליין, לא זה ולא זה. הקטע הקשה ביותר הוא להסתובב. ולמה? כי לעשות את השינוי זה הכי קשה. כל זמן שאת בדרך, את בדרך! למטה, למעלה, את בדרך, אבל אם שאת רוצה לשנות, שאת רוצה להסתובב, זה בעיה, זה קשה. אני יכולה לאבד, כאן אפשר לאבד את המשיבות משקל, במקום הזה אפשר ליפול, כן? מי שרגיל לעשות סנוז לשעון בבוקר, עוד חמש דקות, עוד חמש דקות, כמה קשה בשבילו לקום ולא לעשות סנוז? הדבר הקטנצ'י כזה, הפיצקי הזה, הקטן הזה. מי ש... לא יודעת, רגיל לזרוק גדים על הרצפה, לא לסדר אותם בארון. זה קשה, זה הרגלים של דברים שקשה נורא. איזה רב, אני לא זוכרת איזה רב, גם כן בוואטסאפ ראיתי איזה וידאו, שהוא מספר על איזה ילדה מדהימה בת שלוש, בגן, שהגננת אמרה להם ללכת לעשות נטילת ידיים ולשבת, לאכול את הכריך של ארוחת עשר. וכל הילדים עשו נטילת ידיים, ישבו, כולם ברחו והתחילו לאכול, ורק היא ישבה ולא נגעה באוכל, והיא לא הבינה למה היא לא נוגעת באוכל. אז אחרי איזה דקה, שתיים, היא ניגשת לה ואומרת לה, למה את לא אוכלת? אז היא אומרת לה, אני עושה איפוק. עכשיו, הגננת לא ממש הבינה מה זה, אני עושה איפוק. אז היא שאלה את ההורים, דיברה עם הורים, אמרה, מה זה לעשות איפוק? אז הוא אמר, אצלנו בבית, הרבה פעמים, אני, אבא אמר, אני מתאמן עם עצמי, אני עובד עם עצמי על איפוק, אז גם שהאוכל מונח לפניי, אני מחכה דקה שתיים לפני שאני מתחיל לאכול, כדי לעבוד על עצמי, לעבוד על איפוק. וכשהילדה שאלה אותי מה אני עושה, אמרת לה אני עושה איפוק. אז היא החליטה שהיא גם רוצה לעשות איפוק, להתאפק. מה? אתה לומד מחיקוי, אז אם יש לך חיקוי, משהו טוב לחכות, אז אתה מחכה דברים טובים ובונה אישיות טובה. ואם יש לך דברים פחות יפים לחכות, אז אתה... אני אמרתי משהו בפייסבוק. אל תחנך את הילדים, תחנך את עצמך. נכון, יש גם סיפור על רב אחד גדול. יש סיפור על איזה רב אחד שהגיעו אליו, אני לא זוכרת, אולי זה היה הרב מקוצק, אני לא זוכרת איזה רב זה היה, הגיעו אליו זוג צעירים, אברך בן 20, לא זוכרת בן... ורוצים להתחיל משפחה, אז האברך שאל את הרב, באיזה גיל צריך להתחיל לחנך את הילדים? הוא שאל אותה, בן כמה אתה? אז הוא אמר לו, בן 22. אז הוא אמר, היית צריך להתחיל לפני 22 שנה. זו התשובה. קודם כל, תחנך את עצמך. כשיש הורה מחונך, אז יש זה. אז אנחנו מבינים שהקטע של השינוי, של הסיבוב, זה הקטע הכי קשה. תחשבו על זה... לתאר כמה אנרגיה בן אדם צריך כדי לשנות ב-180 מעלות את מה שהוא עושה. תחשבו על מכונית... תרגלים. כן, תחשבו על מכונית שדוהרת בירידה, אוקיי? היא לא צריכה גז, לא צריכה שום דבר, היא פשוט דוהרת בירידה. מה אם פתאום באמצע הירידה מחליט הנהג שהוא רוצה לעשות רוורס? הוא רוצה לעשות שינוי, הוא לא רוצה להמשיך למטה, הוא רוצה לעלות בחזרה למעלה. הוא רוצה לעלות למעלה, הוא רוצה להסתובב, לא להסתובב, כאילו לחזור בחזרה. אז קודם כל הוא לוחץ על הברקס, נכון? כמה זמן לוקח למכונית לעצור מהרגע שמחליטים על הברקס? כמה זמן? הרבה זמן, יש מרחק עצירה. אז קודם כל לוקח המון אנרגיה לעצור, שזה הדבר הראשון של השינוי. עכשיו הבן אדם צריך להכניס לרוורס וללחוץ על הגז. כמה גז צריך ללחוץ בששמרוכונית תתחיל לנסוע ברוורס בעלייה? המון, המון. זה כמה אנרגיה צריך בשביל לעשות שינוי. ככה צריכים להסתכל על זה, להבין. הסיבוב הזה על החבל, זה כל כך קשה, 180 מעלות הזה. אז אנחנו עומדים על הסף של שנה חדשה, של התחלה חדשה,
ודווקא בחודש הזה שבו אנחנו מתכוננים להתחלה חדשה, במה בוחר הקדוש ברוך הוא לסמל לנו את הימים האלה ואת החג? בשופר. שופר. כן, בשופר. מה הקשר? מה הקשר בין השופר לזה שאנחנו עכשיו מתחילים שנה חדשה? אם אנחנו מדברים על התחלה, האסוציאציה שלי, זה בוא נעשה הפרשות חלה. כי הפרשת חלה זה התחלה, נכון? ואז עושים גם חלה מלשון התחלה, וגם לחם זה מלשון מלחמה, ואנחנו בפרשת כי תצא, אז הרבה יותר מתאים היה לעשות לחם עכשיו. הפרשות חלה ולעשות הרבה לחם של מלחמה. ואותיות מלחמה, יוצאים למלחמה, שיסלול לנו דרך ישר. אז למה דווקא שופר? כי שופר זה מלשון שיפור. הלשון של חזלנו זה שפרו מעשיכם. שופר מלשון שפרו מעשיכם. כתוב בתהילים, תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגנו. אז בואו נתחיל מהסוף. בכסה ליום חגנו, ראש השנה זה החג היחידי שבו הירח מכוסה. אין ירח. כי זה החג היחידי שחל באלף של ראש חודש. ראש חודש תמיד אין ירח. וכל שאר החגים שלנו נופלים בירח מלא באמצע החודש. פסח זה בירח מלא, סוכות זה בירח מלא, פורים זה בירח מלא. למה זה? זה אני לא יודעת למה זה נקבע ככה, אלא איזה התאריכים שהקדוש ברוך הוא קבע בתורה. אבל אז ראש השנה היחידי שבו הכל מכוסה. אולי אחד הדברים שאולי אני חשבתי עליהם, למה דווקא בזמן שהלבנה מכוסה, אלא מכיוון שאנחנו כמו הלבנה, יהודי תמיד הוא כמו לבנה, מתחדש. אז זה באמת סימבולי לחידוש. זה לא כבר קיים, אלא זה מתחדש. ואם הכל מכוסה, אז הכל אפשרי. כי עד שלא גילינו ועד שלא הורדנו את הלוט, אז הכל עוד אפשרי. אנחנו עדיין יכולים לשנות. אבל גם מאלף עד תתווה, אז בתתווה בסוכות, תתווה זה סוכות? כן, זה כן. אז באמת הכל כאילו מתגלה. נכון, אז הירח מלא. מבינה? גם בפסח. גם בפסח הירח מלא, גם בפורים הירח מלא. אז זה נותן לך זמן גם. שבועות שזה מתן תורה, הירח חצי מלא, ט"ו באב, הירח מלא. אפילו יום כיפור, שאומרים שבאחרית הימים יהפוך ליום חג, גם הוא נופל יותר קרוב לאמצע חודש, זה י' בתשרי. הרי כתוב בזכריה, בנבואה כתוב, כה אמר השם צבאות, צום הרביעי, שזה י' ז' בתמוז, וצום החמישי, שזה ט' באב, וצום השביעי, שזה י' בתשרי, וצום העשירי, שזה י' בשבט, יהיה לבית יהודה לססון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. זאת אומרת, אנחנו יודעים שבאחרית הימים, כל הימים האלה הולכים להיות ימי חג, לא ימי סבל. אז תקעו בחודש שופר בכסל יום חגנו, אז תקעו בחודש שופר, כתוב במדרש ויקרא רבה, תקעו בחודש שופר, בחודש הכוונה חדשו מעשיכם, שופר הכוונה שפרו מעשיכם, חודש חידוש המעשים, שופר שיפור המעשים. אז מה קל יותר? לחדש או לשפר? לחדש. מה קל יותר? לחדש. לחדש הרבה יותר קל. באמת? כן, כן. לחדש הרבה יותר קל. יש לך הרגלים שקשה לך לצאת מהם. לחדש הרבה יותר קל כי זה לקחת, זה התחלה חדשה, ובעצם ההתחלה החדשה נותנת המון אנרגיה והמון כוח. תמיד. תמיד המחברות של תחילת שנה מסודרות יפה, תמיד בהתחלה הכל, תחילת סמסטר, תחילת שנה, תחילת עבודה, תחילת לא משנה מה, יש המון אנרגיה והמון כוח להתחלה, כי זה כיף להתחיל, זה שינוי מרענן, זה אתגר גם, זה פרויקט חדש, נורא כיף להתחיל פרויקטים, כמה קשה לסיים אותם, כולנו יודעים את זה. מתחילים לנקות לפסח בשמחה ובששון ובשבעה, למי יש כוח לגמור את זה. אבל תמיד אנחנו אומרים, המתחיל במצווה, אומרים לו גמור, לא סתם אומרים את זה, כי להתחיל קל ולגמור לא כל כך. אבל לקחת משהו שכבר עושים אותו מיליון פעם, 10,000,000,000 פעם, ולשפר אותו, לעשות אותו טוב יותר, זה כבר סיפור אחר לגמרי. השיפור הזה הוא סיפור אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא אומר לנו,
אם אתם מצליחים לעבוד על עצמכם, ולא רק לחדש, כי לחדש זה בהחלט ראוי לציון, לקחת משהו חדש על עצמנו ל-40 יום האלה, דיברנו על זה, לעשות קבלה חדשה ל-40 יום, אבל לקחת משהו שאתם כבר עושים ולשפר אותו, זה כל כך הרבה יותר קשה, כי אתה כבר עושה אותו, כבר איבדת את ההתלהבות של החדש הזה, כן? וזה משהו שלא התרחק, אנחנו לא מתרחקים ממנו, משהו שחוזרים עליו over and over. לקחת את זה ולשפר ולעשות את זה טוב יותר. כשאתה עובד על משהו הרבה זמן, אתה כבר לא רואה. נכון. אתה לא רואה לאן ללכת. כי זה הרגל, מה אני כבר יכולה לשפר? איך אפשר לעשות את זה יותר טוב ממה שאני כבר עושה? זה עושים. אבל מה אומר לנו הקדוש ברוך הוא? לא, אפילו שהבית לא מסודר. וזה מתוך הרגל, אתה כבר לא רואה איך שההתנהגות הזאת. נכון, נכון. אז לשפר, אפילו דבר שאת כן עושה טוב, ואת כאילו עושה דבר נהדר, אבל לשפר, לא, את מורה נהדרת, אבל שפרי, תעשי עוד משהו שיעשה אותך עוד יותר טובה, שיעשה, ייתן לתלמידים עוד יותר חשק להגיע לבית ספר ללמוד. לשפר את זה, זה עוד כמה פעמים, ולא יודעת מי שלימדה מכירה את זה, אז לוקחים את אותו מערך שיעור עוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה, שפרי, שפרי את המערך שיעור הזה, רענני אותו. להתחדש. מה? להתחדש. אבל זה לא לחדש, זה לשפר משהו קיים. אני תמיד עושה חדש הכל. באמת? תמיד, כן. יפה. אז חדש זה קל יותר, אוקיי? אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? אם אתם תצליחו לשפר משהו קיים, אז אני אעשה לכם כמו השופר. מה עושה השופר? שנכנס לו אוויר מצד אחד ויוצא מהצד השני תרועה. אתם תכניסו מצד אחד אוויר, אני אעשה לכם תרועה. זה כמו אני לדודי ודודי לי. כי תצא למלחמה ושבית, ונתתי אויביך בידיך. איך כותיב גרום אומר? אם אני יהפוך, אם אתם תהפכו את עצמכם, את הטבע שלכם, ותשפרו משהו קיים כבר, שזה כאילו לקח את הטבע שלך ולשנות אותו, אז גם אני אשנה את הטבע שלי, ואני אהפוך את מידת הדין שלי למידת הרחמים. אני גם אשנה את עצמי, ישפר את עצמי בשבילכם. כי הקדוש ברוך הוא זה אותו קדוש ברוך הוא, אני אשפר. במקום דין, נעשה לכם רחמים. כתוב במדרש, אם שיפרתם מעשיכם, הרי אני נעשה לכם כשופר הזה. מה שופר זה מכניס בזו ומוציא בזו, כך אני עומד מכיסא הדין ויושב על כיסא הרחמים, והופך לכם מידת, מידת הדין למידת הרחמים. אתם תעשו תנועה קטנה לכיוון שלי, אני אעשה תנועה ענקית לכיוון שלכם. זה עדיין אותו רעיון, זה נורא מעניין, לראות שזה אותו רעיון, אנחנו, עוד הפעם, זה הקטע הזה של לחיות עם הזמן, אנחנו חיים את החודש שלנו, תעני לו דודי ודודי לי, והנה הכי תצא למלחמה, מבין לנו בדיוק את אותו רעיון. את תצאי למלחמה על מה שאת צריכה לעבוד על עצמך, על המידות שלך, את תשפרי אצלך, אני גם יעשה, אומר לך הקדוש, אני אתן לך את האויבים ביד בצ'יק, אני מסדר לך את זה. רק תראי לי שאת רוצה, תעשי את הסטארטר הזה. נראה איך אנחנו חושבים. אז כי תצא למלחמה אולוויך ונתנו, השם אלוקיך בידך ושבית השוויו. אז זאת המלחמה. המלחמה שלנו היא תמיד תמיד בעצמנו, כי את כל העולם אנחנו חווים מפה, מתוך תוכנו. אלה, זה המשקפיים שלנו, החוויות שלנו, תפיסת העולם שלנו. זה המשקפיים שדרכו אנחנו מתבוננים על העולם. הכל מפרשים מתוך תוכנו. אז אנחנו מפרשים את המציאות, כולל את המציאות הפנימית שלנו. הבן אדם זה, עד כמה שאנחנו יודעים, זה הבעל חיים היחידי ששואל שאלות את עצמו ושואל שאלות על השאלות שהוא שואל על את עצמו ושואל גם על זה שאלות שהוא שואל את עצמו. זאת אומרת, אז היכולת שלנו להתבונן על המציאות הפנימית שלנו, לשפוט אותה, לבקר אותה, להסתכל עליה, להתבונן עליה, לפעמים זה מרגיש כאילו גרים בפנים איזה 100 איש, זה לא פשוט. לפעמים מעצבן גם, לא? כן, זה לפעמים לא פשוט. אז אנחנו, הפקעת הרגשית הזאת, שזה מי שאנחנו כבני אדם, לפעמים אם אנחנו לא מספיק חיים במודעות וזוכרים להשתמש בכלים שאנחנו מקבלים כדי להסתכל על הדברים ולעצור את הדהירה הזאת, אז אנחנו בעצם מסלפים לעצמנו את המציאות גם החיצונית וגם הפנימית. אז נזכור שקל להתחיל משהו חדש, האמת היא זה לא קל, קל יותר להתחיל משהו חדש, גם להתחיל. צריך,
צריך, חשבת, צריך, נכון. מה תעשי וכמה ואיך. וכמה קשה להתחיל משהו ולהתמיד באותה התלהבות, ואיך אנחנו יוצאות עכשיו למלחמה ומחליטות לבחור משהו, ללמוד להתחדש מחדש במשהו ישן. זה בעצם הרעיון של השיפור. להתחדש מחדש במשהו ישן. זה השיפור הזה. להשתפר במשהו שכבר קיים, משהו שכבר הפך הרגל. כאילו להבריק, כמו להבריק את הנעליים, לצחצח ולהבריק את הנעליים הישנות, לעשות, לשפר אותם, לשפר את הקיים. אז, הרבה יותר מלימון ללימונדה. עוד הפעם, זאת עבודה שבעצם לא נגמרת אף פעם, העבודה הזאת. זה הקטע של ההתקדמות הזאת, של הטיפוס במעלה הר, של ההתקדמות במדרגות האלה, של, והכלים האלה שהפרשה נותנת לנו, כל פעם התורה מחדש, כל פעם מאירה לנו, באלף, היא מאירה לנו התורה, הנה אתם רואים, זה הזמן עכשיו, זאת השעה הטובה לעשות את זה. עכשיו זה מתאים לצאת למלחמה, אבל צריך גם לזכור שמכיוון שזה זמן מלחמה, אז גם מאוד ייתכן שבחיים שלנו יקרו לנו מקרים שנריב יותר, שנריב יותר עם אנשים עכשיו. שירגיזו אותנו יותר ויעצבנו אותנו יותר ויצאו מריבות יותר גדולות, כי אנחנו בזמן מלחמה. עוד פעם, אנחנו צריכים לזכור, זה לא, התורה לא אי שם, לא שייכת. כי תצא למלחמה, עכשיו אנחנו במלחמה. אז תהיו יותר מודעות לזה, שאם אתם תופסות את עצמכם, בא לכם למלוק למישהו את הראש, זה זמן מלחמה, כאילו תעצרו, תעצרו. תעצרו, כי זה הזמן. היום אני יודעת, היום אני עשיתי. היום עשית עצור? היום עשית עצור? לא, את רוצה לדבר על זה אחרי שנסגור? אוקיי. אז לפני שאני סוגרת ומשמיעת השיר, אני מקדישה את השיעור לעילוי נשמת אספרנס בת אברהם, רוח השם תניחה בגן עדן, להבדיל אלף אלפי הבדלות, תיבדלו לחיים טובים וארוכים, לרפואה שלמה של אמיליה בת אסתר ושלומית בת רחל, עוד מישהו? אילנה בת נעימה, מי עוד? ברור, רפואה, רפואה. ובתיה בת נעימה. בת נעימה, אוקיי. ולזכות גל יצחק בן סמדר וניקול, מרים בת שרה, לזרע ביקמה, שיזכו לזרע ביקמה. אני אקריא לכם את המילים של השיר שלנו היום, ואז נחבא את ההקלטה. כל המקומות שבהם היית, עולמות שראית וגילית, כל השאלות שבדרך שאלת, לפעמים לא העזת לגלות. אורות מהבהבים בשתי שניות חולפים חיי אל מול עיניי, קולות מזמן אחר, הלב אומר להתעורר מהר. כל הדרכים נפתחות לפניך, מתגלות מול עיניך בחייך, כל התהיות נעלמות ברגע, ועכשיו ברור מה חשוב ומה פחות. כל הזיכרונות, הדמעות שבכית, שניקו את פניך מהתום, כל החוויות שהעצימו את ימיך, שהדירו שינה מעיניך בלילות. אז השיר הזה קוראים אורות, כתב, הלחין ושר אברהם טל. כל המקומות